כתוב בהגדה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. שואלים מפרשי ההגדה, מי זאת היא שעמדה, שעומדת ושומרת עלינו, שבכל דור ודור היא שומרת עלינו, ואין בכללות עם ישראל, ואין באופן פרטי על כל אחד ואחד מאיתנו. התשובה, שרוב מפרשי ההגדה אומרים, שהיא שעמדה שלנו ולאבותינו זה השכינה הקדושה, שגם אם אנחנו בגלות, גם אם אנחנו בתוך מצרים, בתוך ירידות רוחניות, בתוך הסתרת פנים, השכינה לא עוזבת לעולם את עם ישראל. גם באופן פרטי, כל אחד מאיתנו, תמיד השכינה נמצאת איתנו ושומרת עלינו. יש כמה פירושים מה המשמעות של הדבר שהשכינה נמצאת איתנו ושומרת עלינו. נתבונן בפירוש אחד מה הכוונה שהשכינה נמצאת איתנו והיא שעמדה ועומדת עלינו ושומרת עלינו ולא נותנת לשום ניסיון, לשום גוי, לשום אומה לחלות את עם ישראל, וכך יהיה בעזרת השם לנצח נצחים. למעשה המלחמה בעולם בפנימיות ובמהות שלה היא מלחמה רוחנית. היצר רע, כוחות היצר רע רוצים לפתות אותנו, ויש להם דרכים לפתות אותנו, כמו שכולנו מכירים את זה וחווים את זה ומרגישים את הגודל הניסיונות שיש בעולם הזה. ולפעמים קורה מצב שאין עם ישראל בכלליות, אין האדם באופן פרטי, נמשכים לכוחות היצר הרע, לכוחות הטומאה. ואנחנו כולנו יודעים, יש בזה תאוות חזקות, זה מושך, זה מפתה. ואז מתחילה הירידה הרוחנית. והאדם נכנס יותר ויותר בהתקשרות הנפש עם התאוות, הרצונות של העולם הזה. יש שלב שלכאורה האדם כבר לא יכול להתנתק מזה. ככל שאדם יותר נכנס בתאוות, יותר נכנס בשערי תאומה, האדם מאבד את הכוח כבר להתנתק מזה. ואז השכינה שומרת עלינו. מה המשמעות שהשכינה שומרת עלינו? מובא בספרים הקדושים שכל נשמה יהודית, לפני שהיא באה לעולם הזה, היא מקבלת תענוגים ושעשועים עליונים ורוחניים מאוד. בחינת הגן עדן, כל נשמה יהודית חובה את הגן עדן. וזה נמצא כרשימו, כרושם בתוך הנפש שלנו. אמנם במודעות שלנו שכחנו את הדבר הזה, אבל בתוך הנפש שלנו נמצא שבאמת יש בבריאה, לקדוש ברוך הוא יש פי אין סוף תענוגים ושעשועים ושמחה ואושר ממה שכל העולם הזה יכול להציע לנו. כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותנו, להציל אותנו, איך הוא מחזיר אותנו בתשובה? איך הוא שומר עלינו? זה סוד השכינה. מה זה סוד השכינה? הקדוש ברוך הוא מזכיר לנשמה של האדם היהודי את התענוגים והשעשועים העליונים שחווינו את זה לפני שבאנו לעולם הזה. וברגע שהאדם נזכר, ברגע אחד הוא משנה את כל דרכיו. וזה מה שאנחנו רואים בדור שלנו. גילוי שכינה שבדור שלנו זה התשובה. ההיקף העצום של התשובה שלמעשה כמעט בערך בין רבע לשליש מעם ישראל כבר חזר בתשובה ב-30 שנה האחרונות. לא, נכון שלא מדברים על זה ולא מרחיבים בזה, אבל זה המציאות שרוב עם ישראל באמת מתעוררות של תשובה. ואנחנו יודעים, הדור הזה, דור של כל כך הרבה פיתויים, כל כך הרבה רצונות, תאוות של העולם הזה, הכל זה היריד של היצר הפתוח. איך אדם זוכה לחזור בתשובה מכל כך הרבה ניסיונות וקשיים והסתרות פנים? זה הסוד ואיש העמדה לנו ולאבותינו. הקדוש ברוך הוא רק שולח ניצוץ אחד, מזכיר לאדם, מזכיר לנשמה של, את התענוגים, את השמחה, את האושר שיש להיות בקשר איתו, להיות בהתחבור איתו. וברגע שהאדם מקבל את זה, הנשמה מרגישה את זה, מיד היא נזכרת. זה לא בתודעה ובמודעות שלנו, אבל זה קיים בתוך הנשמה שלנו. לכן אנחנו רואים בן אדם, מסי ההצלחות של העולם הזה, מסי תאוות העולם הזה, ברגע אחד, פתאום עוזב את הכל ורץ, רץ אל הקדוש ברוך הוא. כל זה, זה הסוד של התנוצצות השכינה בתוך הלב שלנו, וזה היא שעמדה לנו ולאבותינו, זה השכינה ששומרת עלינו, זה סוד הרושם בנפש שלנו של התענוגים העליונים, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יאיר את זה לכל נשמות ישראל וברגע אחד תהיה גאולה.